עם Agentforce, סוכן על אחד לוקח פיקוד ברגע שהלקוח מתחיל את השיחה. הוא מחלק משימות לסוכנים מומחים, לחיוב, לוגיסטיקה והקצאה שעובדים במקביל. הסוכנים מדווחים בחזרה, והסוכן על מרכיב פתרון מלא. הוא מבין את כל התמונה בבת אחת. וזה משנה את כל חוויית העובד. האדם כבר לא מבצע משימות, אלא מפקח על התוצאה. וזה ממחיש את ההשפעה בצורה מבריקה. לקוחות ראו עלייה של יותר מ-40% בפתרון פניות. חברות מפנות את הצוותים שלהן להתמקד בעבודה בעלת ערך גבוה יותר, ובקשרים משמעותיים. אז, הנקודה המכרעת היא איך זה עובד. זה מופעל על ידי מנוע עסקה, כמו אטלס של סיילספורס. המנוע פועל בתהליך ברור, טריגר מפעיל עסקה, שמובילה לפעולה ולתגובה סופית. הטכנולוגיה הזו כבר מוטמעת ישירות בפלטפורמות ארגוניות כמו Salesforce, Agentforce. בואו נסתכל על התמונה הגדולה. לפי מקינזי זה מביא גמישות, מהירות וחוסן לפעילות העסקית. זהו שינוי אסטרטגי לקראת בניית כוח עבודה דיגיטלי אמיתי, שמשדרג כל צוות. השאלה הגדולה שנותרה היא איך ארגונים יכולים להתכונן לעידן העבודה החדש הזה,